עוד יותר מסובכת. זה מנהל יותר מוכר. מנהל קלטתם? כי זה קשה, אני פרברי. בית כנסת התקלקל לו הגג, והזמינו מישהו שהוא מומחה לגגות, שיתקן את הגג. והוא דפק עם פטיש, ודפק על האצבע. אז הוא אמר, לעזאזל, פספסתי. אז הרב מלמטה אומר לו, פה זה בית כנסת, אתה לא יכול לדבר ככה. אז הוא אמר לו, מה, פתאום ברק יבוא מהשמיים ויהרוג אותי? אז הוא אמר לו, אי אפשר לדעת. ואז הגיע ברק מהשמיים, והרג את הרב, ואז בת קול אמרה, לעזאזל, פספסתי.